אתה לחמניה ולגניגייה אתם. אור, מה אתם? נקניקיות. שירה, מה את? נקניקיה ארוכה. גם אני נקניקיה ארוכה. אני אשים קטשופ? יש לי לך. שלום. שלום, מה את? נקניקיה וסטינית. נקניקיה היא נזלת. וסטינית, תאכלים אותי עם אבוקדו. רגע. איפה הנקניקייה השנייה? אצל אבא התופר. תקראי לה. נקניקיה מזמינה אמא אוכל. יאללה, לכו. בואי לאמא. שירה, מה זה? בוא נקשור את השתי נקניקיות, נאכל אותם באוכל. שתי נקניקיות, יאללה, תתחבקו נקניקיות, לכו. שים קטשופ. בואו, לא, אני עושה לכם נקניקיה על האש, נקניקיה על האש.